עכשיו בגלץ, אהוד בעניי. אהלן, אהלן, אהלן. שלום לכולכם, ברוכים הבאים. מקווה שעבר לכם שבוע טוב עם גל החום שהיה. ואנחנו הפעם מקדישים את תוכניתנו לדמיון. דמיון יכול להיות כוח הרסני ומפחיד. אדם יכול ליפול לדמיונות שווא, למחשבות לא טובות. אבל אנחנו עכשיו, רגע לפני שבת, מנסים לחשוב באופן חיובי ולראות את האור בתוך החושך שמקיף אותנו. אז ברשותכם נתמקד בדברים הטובים שהדמיון האנושי הביא לעולם, ואלה לא מעטים. אז באמת, מה היינו עושים בלי דמיון? איזה עולם היה לנו? אפור, חדגוני, משעמם. הדמיון זה הדלק שמניע את כל יצירות האומנות הגדולות. התיאטרון, הציור, הקולנוע, אפילו את המדע. כל מתקני העולם, הנביאים, החוזים, המשוררים, ראו ועדיין רואים בדמיונם עולם מתוקן יותר. אז אנחנו נצא לדרך עם שיר הדמיון האולטימטיבי, Imagine. ואני לא יודע אם ג'ון לנון קרא את פרק ב' בספר ישעיהו, אבל החזון שהוא מביא בשיר הזה לא רחוק מהחזון של הנביא ישעיהו, שאמר: וחיטטו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. תתארו לכם. Sharing all the words.
הדמיון זו ממלכת הילדות. ילדים אוהבים לדמיין. אני הייתי מדמיין את חדר האמבטיה בבית הוריי כחללית. מבעד לחלון הקטן ראיתי כוכבים. עמדת הפיקוד הייתה מול ברז הכיור שהיה גם ההגה. שפורפרת המקלחה הייתה מכשיר הקשר, איתו תקשרתי עם מרכז הבקרה. והייתי יכול לרחף ככה בחלל שעות, עד שאימא שלי הייתה דופקת בדלת ומחזירה אותי לכדור הארץ. ואני זוכר את עצמי שוכב במיטה, בליל חורף, מתקרבל בשמיכה לפני השינה ומדמיין שאני ילד אסקימוסי, שוכב במזחלת שלג שמחליקה בשקט אל תוך הלילה, ואני בוהה בכוכבים. עכשיו מונח לפניי ספרו הנפלא של יעקב אשמן, לולו. יומן הגיגים של ילד מתבגר שמגלה לאט לאט את העולם ואת עצמו. וכך הספר הזה נפתח. לו הייתי אסקימוס. כמו שעכשיו שמי לולו ונולדתי בארץ ישראל, כך יכולתי להיוולד בציר הצפוני אצל האסקימוסים. למשל, הייתי גר באיגלו. זהו בית עגול, כמו חצי אגוז, עשוי לבני קרח. הייתי נוהג במזחלת כלבים שבראשה רץ לו פנג הלבן, כלב הזאב הנפלא מסיפורי ג'ק לונדון. הייתי שט בדוגית עשויה עצמות לוויתן, שאור מתוח עליהן ומטיל את חנית העצם שלי בכלבי הים. ואיזה שם היו קוראים לי? אולי צ'ינצ'ונק, אולי צ'וקשין. שמות כאלה יש להם, לאסקימוסים. אבי היה אומר, צ'וקשין, היום נצא לצוד את הדוב הלבן. אחר כך באו עלינו סכנות נוראות. הקרח נבקע תחת רגלנו. אני טבעתי ואבא הציל אותי. אבא נפצע בנפילה מעל המזחלת ואני הצלתי אותו מזאבים טורפים. אחר כך טעינו בסופת השלג וכמעט קפנו בקור. לבסוף הרקתי את הדוב הלבן שטרף כבר שמונה מבני כפרנו וזכיתי בתהילה. אמי ואחיותיי היו מבשלות ומכינות לי אוכל כל היום ואני הייתי מספר לזקני הכפר באסיבי על פרוות הדוב כיצד צדתי את חיית השחץ הזאת. למה לא נולדתי אצל האסקימוסים? מה יש לי במקום זה? שיעורים. כל היום עם העט ביד עד שצומחות לי יבלות על האצבעות. השנה כבר קנו לי שלושה עטים. את כולם איבדתי. אבא אומר תמיד, לולו, איפה אתה? בציר הצפוני? הוא צוחק. אבל הלוואי והייתי שם באמת. את שביל החלב נכניס אל הכיס
אני מרשה לעצמי עם קצת עניון חופשי שנינו ביחד את ואני אבל את לא איתי זה רק בראשי שנינו ביחד דמיון חופשי נוסעים אל האופק ונעלמים יורדים אל המים הסוערים צוחקים לשמש ולעננים מאחרים בלילה שוברים את השיא אני מרשה לעצמי עם קצת דמיון חופשי שנינו ביחד את ואני אבל את לא איתי זה רק בראשי שנינו ביחד דמיון חופשי דמיון חופשי יצחק קלפטר צ'רצ'יל בזמנים הקדומים זקני השבט היו יושבים על יד המדורה מפליגים בדמיונם ומספרים סיפורי עם ואגדות על מלאכים, קוסמים, פיות, ערפדים ובנות ים אצל הפרסים זה ממש מפותח כי זה מאוד מאוד חסכוני כלומר, אם חם לך חם לך מאוד, כן? כמו שהיה השבוע, אתה לא חייב להדליק את המזגן. מה, לא חבל על הכסף? בוא תשמע סיפור שמתרחש באלסקה. יותר טוב. באלבום האגדות החצי החיסמין, יעקב בנאי, שהוא במקרה גם אבא שלי, מספר סיפורי עם שמקורם בפרס, סיפורים ששמע מסבא שלו אליהו, ששמע את זה מסבא שלו רחמים, עוד בעיר שירז, לפני שהגיעו לארץ ישראל בסוף המאה ה-19. באחד הסיפורים הוא מספר על אהבתו של חוטב העצים ג'ון גיר לג'מאלי פורו שהיא ביתו של השח הפרסי. אהבתו הגדולה גורמת לו לעשות מעשה נואש ולפרוץ אל תוך ארמון ללא רשות הוא נתפס ומובל אל השח על ידי שומרים והשח החכם מעמיד אותו במבחן. אם יספר סיפור מלא בהמצאות דמיוניות משהו שהשח לא שמע מימיו הוא יכון אותו ולא יערוף את ראשו. אז הנה ילדים וילדות, הנה סבא יעקב מספר את הסיפור שג'ון גיר סיפר לשח. מעשה ברוחל שהיה מוכר כל מיני דברי סדקית. עבר מכפר לכפר, מבית לבית עם מרקולתו. בלוח עץ שהיה תלוי מעל צווארו היו מסודרים. מצד אחד חוטים, מחטים, מסריקות, משחת נעליים. ומן הצד השני בתים, ארמונות, סוסים, עגלות. מי שרצה מחט, מחר לו מחט. מי שרצה בית, מחר לו בית. וכך עבר יום יום, מכפר לכפר, מבית לבית, עגלות, חמורים, סוסים מצד אחד, חוטים, מחטים, סיכות מצד שני. באחד הימים הגיע לכפר, ולבקשת אחד העיקרים מתושבי הכפר, מחר לו ביצה. ביצה גדולה וטריה. לקח העיקר את הביצה ושם אותה במזווה. והנה כעבור שעה קלה שמעו בני הבית כל קרקור אפרוח. פתחו את המזווה
והנה הביצה התבקעה ואפרוח יצא מתוכה. האפרוח, אפרוח מוזר, גדול מאוד, רגליו עקומות וראש משונה לו. העיקר הוציא את האפרוח המשונה הזה מתוך המזווה לחצר. והאפרוח היה גדול והוא גדל מיום ליום, מיום ליום. רץ בחצר, אוכל ושותה כמויות עצומות. כל בני הבית טיפלו בו, האכילו אותו, השקו אותו, רחצו אותו. והוא הולך וגדל, הולך וגדל, עד כי דמה לגמל. והגמל הזה מסתובב בכפר ועובר בשבילים הצרים, קיץ, תו, חורף, אביב. יום אחד רגלו נפגעה בסלע שליד הבית, ואחד מאצבעותיו נשברה. לקח העיקר חרצן, חרצן של תמר, עשה בחור והכניס את החרצן במקום האצבע שנשברה. התרנגול הענק הסתובב בחצר ובחצרות הבתים שבכפר, קיץ, תו, חורף, אביב, בחום ובקור, ולאט לאט צמח על החרצן שברגל התרנגול עץ, עץ של תמר. גדל העץ, עץ תמר נותן פרי מתוק ועסיסי. ילדי העיקר עולים על העץ שגדל על החרצן שברגלו של התרנגול, כותפים תמרים, אוכלים ומחלקים לכל תושבי הכפר. ימים עוברים, עונות מתחלפות, קיץ, תו, חורף, אביב, רוחות מנשבות וסופות חול, סופות חול, חול, הרבה חול, הרבה חול. והחול מצטבר על עץ התמר ועל ענפיו והופך למגרש, מגרש ענק. והילדים, ילדי העיקר וילדי הכפר, עולים על המגרש שעל העץ שגדל על החרצן שברגלו של התרנגול ומשחקים בג'ולים. גם אשתו של העיקר יום יום הייתה עולה על המגרש ותולה כביסה. באחד הימים חשב העיקר לעצמו, חבל, חבל, מגרש גדול ויפה, צריך לנצל. עמד וזרה על המגרש שעל העץ שצמח על רגלו של התרנגול אבטיחים. כעבור כמה שבועות גדלו על המגרש אבטיחים גדולים ועסיסיים. כל בני הבית, העיקר אשתו והילדים, לקחו אבטיח ענק מן המגרש שעל העץ שצמח על החרסן שהרכיבו על רגלו של התרנגול, התכוננו לפתוח אותו ולאכול. לקח העיקר סכין גדולה, הכניס אותה לתוך האבטיח, אבל הסכין הגדולה טבעה בתוך האבטיח, ולא נודע כי באה אל קרבו. הכניס העיקר את ידו לתוך האבטיח, והנה כל ידו נכנסה לתוך האבטיח. קם העיקר כדי להוציא את ידו, ולא יכול היה. נכנס העיקר לתוך האבטיח כדי... די, מספיק! עצור! שאג המלך שבס, עצור בטרם פרס כולה תטבע בתוך האבטיח. כן, כן, ואז המלך שבס כמובן מוותר וחן את ג'ון גיר ולא מוציא אותו להורג, ואפילו מתיר לו להתחתן עם הנסיכה ג'מאלי פירוש. ואנחנו עם ג'ון מרטין, Somewhere Over the Rainbow, אי שם מעבר לקשת. Somewhere over the rainbow.
שם מעבר לקשת. לפעמים אני מסתכל על העולם, על המציאות כפי שהיא, והיא נראית לי דמיונית לחלוטין. והרי היה צריך הרבה דמיון לברוא ולהמציא את כל הפרטים, היצורים, הפרחים, הנערות, הכוכבים שיש בעולם הזה. ואני בטוח שעדיין לא ראינו ולא גילינו את הכל. הארי הקדוש אומר שטרם בריאת העולם, כשרק אור אינסוף מילא את החלל כולו, אז עלה במחשבתו של הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם. כלומר, אפשר לומר שהוא דמיין את העולם. אולי כמו שאדם מדמיין בית, ואחר כך מביא קבלן שיבנה את הבית שראה בדמיונו. פחות או יותר. בואו נודה על האמת. פחות או יותר. כי לפעמים העניינים מסתבכים ויש פער בין הדמיון למציאות. משהו משתבש. אדם וחווה אוכלים מעץ הדעת. יש סדקים בקירות. הטיח מתקלף, הצנרת נסתמת, המים לא זורמים. היזם פושט את הרגל, בעל הבית נעלם, ועכשיו על האדם לדמיין ולהוציא מהכוח אל הפועל עולם חדש ומתוקן. תתארו לכם. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים ומעל גגות הכוכבים, והזמן עובר בלי פחד, ואני הולך לפגוש אותה בגן העדן. תתארו לכם קצת אושר, כי הוא כל כך כל כך נדיר כאן, עיר מגניבה בתוך החושך ושנינו בשמיכה, והיא מלטפת אותי ואומרת לי מחר יקרה מה שרצית, והיא מלאת השתקפויות של עצם ושמחה. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, אהבה איתכם, כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה כמו בסערה. תתארו לכם אותי נופל לתוך זאת ערה. תתארו לכם עולם פשוט, חדר ללילה, בית בגשם, ריחות עצים מלאים בטות ושנינו שיכורים. אם ניפרד אני אמות, היא לוחשת וגועשת. תתארו לכם עוד הזדמנות לחזור פתאום לנעורים. תתארו לכם עוד הזדמנות
תארו לכם את החיים זזים אחורה וקדימה, מה שחסר שום מתמלא, מה שהיה פתאום ישנו, ואני מביט לתוך עיניה ונגנף בכוח פנימה. תתארו לכם אותנו מגשימים את כל החלומות, תארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, הערבה איתכם, כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה, כמו בסערה. תארו לכם אותי נופל לתוך זאת הרע, תארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים. תארו לכם עולם יפה, יהיו בתוך החושך, עולם פשוט, תארו לכם קצת אושר. שלמה ארצי, תתארו לכם. אלברט איינשטיין אמר שהדמיון חשוב יותר מהידע. הידע מוגבל, אבל הדמיון חובק עולם. פול ולרי אמר שהדמיון של היום הוא המדע של מחר. ובאמת לא פעם אנשי מדע הגיעו לתובנות מפתיעות ופרצו דרכים חדשות בגלל שהפעילו את האינטואיציה שלהם ואת הדמיון יותר מאשר את הידע. מייקל פרדי היה בחור לונדוני בן מעמד הפועלים, אביו היה נפח, הוא עשה את דרכו משכונת העוני בגדל אל מעבדת המכון המדעי המלכותי בלונדון, ותמיד התעניין בתעלומות חשמליות כמו איך מגנט מושך אליו חלק מתכת והרי מפריד ביניהם חלל ריק. פרדי לא חשב בצורה מדעית מתמטית מובהקת כמו המדענים בני דורו שסברו שהחלל שמקיף אותנו ריק. הוא היה איש דתי שהאמין בתנך ובאלוהים, והיה משוכנע שהחלל איננו ריק ושכבודו מלא עולם. ספר הטבע, הוא אמר, נכתב באצבע אלוהים. אחרי שנים של ניסיונות, הוא הצליח להוכיח שחלל האוויר סביבנו מלא בקווים בלתי נראים, שיכולים להעביר מסרים חשמליים ממקום למקום במהירות רבה, ללא צורך בחוטים שיקשרו ביניהם. תגליתו פרצה את הדרך, ובדורות הבאים קמו אנשים שהמציאו את הטלפון, הרדיו, הטלוויזיה והאינטרנט. אז תודה לך, מייקל פרדי, שבזכותך ובזכות כוח הדמיון שלך, הדברים האלה שאני אומר עכשיו ניסעים באוויר ומגיעים מזה המקום כמעט לכל מקום. Living not for reality.
Just my imagination, רק הדמיון שלי, הקרנבריז. יש כידוע היום שיטת טיפול נפשית באמצעות דמיון מודרך. מעניין לראות שהדבר הזה קיים גם אצל הוגי הדעות החסידיים הגדולים, ובעיקר אצל האדמור מפייסצנה, בעל האש קודש, שהחזיק קהילה קטנה ומתפוררת בתנאים של גיהנום עלי אדמות בגטו ורשה, עד שנשלח למחנה ריכוז. את כתביו הוא הכביא בקעד באדמה, והם התגלו אחרי המלחמה ועשו את דרכם לכאן לארץ ישראל, ולמרבה המזל יצאו לאור. האדמור מפייסצנה כתב הרבה על כוח המחשבה והדמיון. בספריו הוא מביא עצות מעשיות איך לתאר את המחשבה מדמיונות שליליים, ואיך לפתח את כוח הנפש בעזרת דמיון ומחשבה טובה. ובכך הוא ממשיך ומחדש את דבריו של מייסד החסידות הבעל שם טוב, שאמר שהאדם נמצא היכן שמחשבתו נמצאת. הרב אומר שהנביאים השתמשו בכוח הדמיון כדי להגיע אל חזיונות נבואיים, ובין השאר הוא מציע לדמיין את ירושלים ואת בית המקדש בזמן התפילה כדי להוסיף רגש והתלהבות, וכדי לחזק את תחושת קדושת השבת, לדמיין את המלאכים שמלווים את האדם מבית הכנסת הביתה ואת האור המקיף שהם מקרינים. הוא מציע להשתמש בכוח הדמיון כדי להמחיש את סיפורי התנ"ך, למשל סיפור יציאת מצרים, שיתאר האדם לעצמו בפרטי פרטים את הסבל הנורא של השיעבוד ואת הרגע המופלא שבו מגיעה הבשורה, הלילה יוצאים מכאן אל החירות. ואני לפעמים משתמש בכוח הדמיון ומתאר לעצמי את גטו ורשה, לפנות ערב, שעת מנחה, דמדומים. הרב הקדוש עומד ומתפלל בתוך הגטו. אחרי שבנו היקר נהרג וביתו האהובה יהודית רחל נחטפה. והוא עומד ואומר משפטים כמו, שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. ולמרות שמסביב המציאות הפוכה לחלוטין, הוא לא מאבד את אמונתו והולך איתה עד הסוף. אל תנסה להילחם בזה, אל תנסה להשתמש
תמיד יבוא מההתחלה פתאום, כי כך ברא אותך הטבע עם צד דמיון ומחשבה חופשית, אז תן לזה לגדול מההתחלה בבקשה, בבקשה. אז תן לזה לגדול מההתחלה, בבקשה, בבקשה. כי כך ברא אותך הטבע עם קצת דמיון ומחשבה חופשית, ארז הלוי. והנה קטע מתוך ג'ון ג'ון, פואמת געגועים של יוסי בנאי. בסרט מזמר ומדבר פרסית, בהצגה ראשונה, ראיתי על המסך זקנה שדמתה בקמתיה ובגמידות קומתה לג'ון ג'ון. ילדים צמאים היינו הולכים אצלה לשתות ממעיין סיפורי הקסומים על שד בעל שלושה ראשים, על המוות שקבע פגישה עם מלך בשוק הפרחים של בגדד, על נהר שמתוך ממיו צומחים פרחי חיים ושושנות מים בצבע שמש. על אישה שבכל לילה כשגופה היה מצלצל חצות, היא זוחלת ממיטתה לאיתה והופכת להיות בחושך המפתה נחש ארסי לכל דבר. עכשיו אנחנו עפים על כנפי הדמיון עם יציאת חירום. כמה יפה הוא הלב שלא פוחד מתאהב, ער בלילות חולם בימים, אין בו גבולות אין חוקים, קושר את נפשו בלי תנאים, הופך למציאות כשאנו חולמים. על כנפי הדמיון רק שם מצאתי לי בית, בלי קירות מדומים פתוח חשוף להכל. כמה פשוט כך לחיות, נח על כנפי הרוחות, נח לי
שזוכר שאפשר שלא באמת מאוחר יש דלת פתוחה לאן שיבחר דרך כל מה שנגמר מחושך לצד המואר צוחק אחרון כובש את על כנפי הדמיון רק שם מצאתי לי בית בלי קירות מדומים פתוח חשוף להכל לא מסתפק בפחות לא אתמרה מצאתי לי בית בלי קירות מדומים פתוח חשוף להכל פשוט כך לחיות נחל כנפי הרוחות נח לי כמה יפה הוא הלב שלא פוחד מתאהב ער בלילות חולם בים על כנפי הדמיון, יציאת חירום. לשיר הבא שנקרא Imagination, יש הרבה ביצועים. פרנק סינטרה, בינג קרוסבי, אתה ג'יימס. אני בחרתי את הביצוע של ליטל ג'ימי סקוט. שימו לב לקול המיוחד. לא, זה לא גברת, זה אדון. Imagination is funny. It makes a cloudy day sunny. Makes a bee think of honey. Just as I think of you. Imagination is crazy. Your whole perspective gets hazy. Starts you asking a daisy what to do. What to do? Have you ever felt a gentle touch and then a kiss and then find it's only your imagination? Imagination is silly. You go around willy
For example, I go around wanting you, and yet I can't imagine that you'd want me to. Imagination, Little Jimmy Scott. יצא לי לראות השבוע את היו היה מלך, סרט תיעודי נהדר של דורון ג'רסי על המחזאי והבמאי ניסים אלוני, שידע, היטב ידע, איך לעוף על כנפי הדמיון וליצור על הבמה אשליה של מציאות בדויה, חמקמקה, לא תמיד מובנת, אולי כמו החיים עצמם. הוא כתב על צוענים ביפו, על בגדי המלך החדשים, על הנסיכה האמריקאית דולי קוקומקיס, על מלך גולה בלי כתר עם סוס מעץ, על קלה שהחתן שלה נעלם רגע לפני החתונה, ובפארק ירוק היא פוגשת צייד פרפרים ממושקף ותימוני, שאף פעם לא מצליח לתפוס פרפרים, אולי כמו חוסר היכולת שלנו בני האדם לתפוס את הרגעים החולפים שעפים ונעלמים לנו. הוא כתב על דרום תל אביב, הזויה ולילית שיש בה נהר זורם, רפסודות, חייל טורקי וינשוף מקלל בן אלף שנה. כן, העולם היצירתי של ניסים אלוני היה באמת שופע בדמיון, אבל הוא אמר פעם שהדמיון הוא חלק מהמציאות, אז אולי בעצם אפשר לומר שהוא כתב מחזות ריאליסטיים. פעם לפני לא מעט שנים, בגלגול אחר, עבדתי בהפקה של ההצגה יומן פגישות עם יוסי בנאי וג'יטה מונטה. זה היה מחזה קאמרי קטן, מתורגם מצרפתית, לשחקן ושחקנית. היינו עושים חזרות בקיבוץ העוגן, וניסים אלוני בא לעזור בבימוי. אני הייתי אוסף אותו במכונית של משרד ההפקות, בשעת בוקר מאוד מוקדמת, מרחוב דיזינגוף בתל אביב. הוא תמיד חיכה לי למטה, ברחוב. ביקש שהרדיו יהיה מכוון על מוזיקה קלאסית, בשקט. אחר כך היינו עוצרים באיזה קיוסק לבייגה לחם, וממשיכים לאסוף את יוסי וג'יטה מונטי, וממשיכים משם לקיבוץ העוגן, לעבודה אינטנסיבית עד הערב. יוסי העלה את החשש שאולי המחזה לא מספיק טוב, ושכל העסק לא כל כך ימרי. ניסים אמר לו, אל תדאג יוסי, אני אעזור לך לעשות כישלון מכובד. הייתה ביניהם זרימה והבנה כמו אחים תאומים בנפש. הם חילקו ביניהם עולם דמיוני משותף, ממלכה קסומה ועבודה ששייכת רק להם, ולצייר יוסל ברגנר, שגם אצלו בציור בדרך כלל יש איזה פרפר או שניים, ודמויות עם עיניים גדולות ופעורות עומדות בתוך נוף חלומי חסר זמן ומקום. יוסי וניסים דיברו אחד עם השני בסגנון דיבור חתוך, עם משפטים שלא נגמרים, סימני שאלה שנשארים לרחף באוויר ללא פתרון, תנועת יד או מבט ממשיכה מהמקום שהמילים נגמרות, והייתה ביניהם הבנה מלאה כאילו הם חולמים את אותו החלום. איבטתי בהם בהשתאות ורוב הזמן שתקתי. ברגע מסוים ניסים אלוני הביט לעברי ואמר, זה שותק, אבל רושם את הכל בקרקעית האוזן. והנה חברנו היקר מייקל צ'פמן, Rabbit Hills, or is it my imagination again? It's a long, long road from here down to the sea, but it's the only thing that keeps your love with me. Where the water meets the trees and the long grass turns to sound, the bluebirds give the waves stones like jewels in your hand. Or is it my imagination again? At the end of the road, there's a clearing in the shade,
times my love and I have laid the path does it fits and the garden's overgrown but at least it was somewhere for us to call our own or was it my imagination again ובדמיוני אני חוזר שוב ושוב אל העיר ההיא וכמו תמיד השעה היא לא יום ולא לילה השחר עולה או שהלילה יורד אני לא בטוח ויש ברחובות התרחשות כלשהי התעוררות לקראת משהו שעומד לקרות ורוח חדשה עולה מן הים שמבצבץ פה ושם בין הבתים והעיר הזאת מוכרת לי כבר הייתי בפעם אני מכיר את הרחובות ובכל זאת תמיד מגלה עוד פינה נסתרת שחמקה מעיניי ויש באוויר שמחה גדולה הולכת ומתגברת לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה זהו זה חברים יקרים עם מייקל צ'פן ברקע אנחנו נפרדים אני רוצה לומר תודה לדור אבידן על הניהול הטכני לליר דרורי על ניהול ההפקה ולכם על ההזנה שיהיה לכם כל טוב שבת שלום וסלמת מכל הלב